ויאמר אדוני אל משה, כתוב זאת זיכרון בספר, ושים באוזני יהושע, כי מחו אמחה, את זכר עמלק מתחת השמיים, ויבן משה מזבח, ויקרא שמו אדוני, ניסי ויאמר, כי יד על כס יאה.

אנוכי לאבוני, אנוכי אשירה, אזמר, לאבוני, אלוהי ישראל, אדוני, בצאתך מסעיר, בצעדך מסב ארץ רעשה, גם שמים נטפו, גם עבים נטפו מים. הרים <אדים> נזלו מפני אדוני, זה סיני מפני אדוני, אלוהי ישראל, בימי שם גר בן ענת, בימי יעל, חדלו אורחות, והולכי נתיבות ילכו אורחות עקלקלות. חבל ופרזון, בישראל חדלו, עד שקמתי דבורה, שקמתי אם בישראל. יבחר אלוהים חדשים, אז לכם שערים, מרן אם ייראה ורומח. بأربعين الف بإسرائيل لبي لحقق اسرائيل المتندين بعام بارخو ادوناي روخا اتونوت صحوت יושב על מדין, והולך על דרך הסיחו, מכל מחצצים בין משאבים, שם יתנו צדקות אדוני, צדקות פרזונו בישראל, אז ירדו לשערים עם אדוני, עורי עורי דבורה, עורי עורי דבר ישיר, ومبارك براق والشفي بين أبينو عم، أز يراد سرِد لأدِّي عم، أدوناي يراد لي بجيب مني إفرايم شوشام بعملك أحرق أبيني مين بعممك مني ماخير يغذو محققين ומזבולון מושכים בשבט סופר ושרי בגיסחר עם דבורה וגיסחר כן ברק בעמק שולח ברגליו בפלגות ראובן, גדולים חקרי לב. למה ישבת בין המשפטאים, לשמוע שריקות עדרים, לפלגות ראובן, גדולים חקרי לב, גלעד. בעבר הירדן שכן ודן, למה ירור אוניות, أشير يشاف لحوف يميم وعلي مفرد يشكون زي عم حرف نفسه لموت ونفتلي عل مرومي صدي باو ملخيم نلحمو أز نلحمو ملخي خناعن בתענך ענמי מרידו, בצע כסף לא לקחו. מן שמיים נלחמו, הכוכבים ממסילותם נלחמו עם סיסרה. נחל קישון גרפם, נחל קדומים, נחל קישון, תדרכי נפשי עוז. אז הלמו ערכי וסוס, מדהרות דהרות אביריו. אור ומרוז אמר מלאך אדוני, אור ארור יושביה, כי לא באו לעזרת אדוני, לעזרת אדוני בגיבורים. תבורך מנשים, יעל אשת חבר הקני, מנשים באוהל תבורך, מים שאל חלב נתנה. بسفل الأديم يقري رحم يا يذاه ليتد تشنحنا في مناه لها الموت عمليم فيها ما سيسرى ما حقا رشو وما حدسى بحلفة بين غغليها كرع نفال شخف بين غغليها كرع نفل بأشر قرع شام نفل شذوذ بعاد حل انشق فرحتياب ام سي سرا بعادها اشناف مدوع بش شخبول مدوع احروا طعمي ماركوتاب حخموت موت تعننا اف افهي תשיב אמריה לה, הלא ימצאו, יחלקו שלל, רחם רחמתיים לראש גבר, שלל צבעים לסיסרה, שלל צבעים רקמה, צבע רקמתיים לצווה שלל, כן. יאבדו כל אויביך, אדוני, ואוהביו, כצאת השמש ברבורתו, ותשקוט הארץ ארבעים שנה.